איזה כיף שבאת. מה קורה עכשיו בשוק הנדל"ן של דירות יד 2? חוק מע"מ אפס, עליו השלום, יש התאוששות? גם ביד 2? בעיה ראשונה אני יודע שיש התאוששות. בואו נדבר על יד 2. יד 2 זה מה שמעניין אותנו? כן, כי זה 80% מהשוק, ממכירות הדירות בישראל, זה דירות יד 2. אז בוודאי שאנחנו מרגישים את השינוי בשוק הכי כמעט פגרה של 9 חודשים, כי בעצם 9 חודשים אמרו לאנשים אל תקנו, אל תקנו, אל תקנו. כולנו חופשים חופש כל פעם, מדי חופש הבא. קיבלנו 9 חודשים חופשה, אז אחלה קמפיין בחירות. אני לא מקשיבה, אני עושה בדיוק ההפך ממשהו. יפה, אז רוב האנשים לא שמעו ולא הלכו בדרכך, אלא נעצרו ולא נעצרו לקנות את הדירה הבאה שלהם, ואז בשבת אחת הכל משתחרר, ואכן אפשר להגיד שבשבוע האחרון הטלפונים לא מפסיקים לצלצל, והביקורים הן בדירות של יד ראשונה וגם בדירות יד שנייה, כמובן שמפה ועד הודעה חדשה. אתה בעצם פוגש רוכשים רבים מדי יום. בואו נספר לנו מה התגובה שלהם. אני קברנו את החוק, כמו שאמר עופר, קברנו את החוק, אמרנו לו שלום, אין אפס, מה התגובות? מה בעצם אתה רואה את זה? אותם זוגות הצעירים שגם ככה אליהם קשה, וכל התקווה הזאת שהתרסקה לנו בפרצוף, מה שנקרא, וזה ממש התרסקות, אה? בוא נדע על האמת שחוק מע"מ אפס הוא לא יותר ספין מאשר חוק. כן, רק הבעיה היא שבמשך 9 חודשים כל הממשלה אמרה לכולם תעצרו, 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 אולי נעשה רק רגע סדר בין חוק מע"מ אפס לחוק מחיר מטרה. אז חוק מע"מ אפס היה חוק שמי שניסה לדחוף אותו היה שר האוצר, מי שמדוחף וימשיך לדחוף וגם יצא לפועל את נושא של מחיר המטרה זה שר הבינוי והשיכון. זה מרחיק את המשפחות עכשיו מהרגישה? החוק לא מרחיק את המשפחות מרכישה, הוא מנסה כמובן לקדם אותם, אבל ללא ספק, מה שאנחנו רואים בשנים האחרונות, אם נסתכל אפילו עשור אחורה, זה שהיכולת שלנו לרכוש דירה הולך ומתרחק. היכולת שלנו להגיע לדירה שלנו הולכת ומתרחקת, ואנחנו רואים את זה קודם כל ביכולתם של אנשים באמת לקנות דירה, לקנות דירה במרכז, ולכן מה שאנחנו באמת רואים זה אנשים שקונים בעיקר בפריפריה, מתרחקים ממרכז. והצרה יותר גדולה זה שהמרכיב של ההתחייבות שלהם, מרכיב המשכנתא, הוא גדל בצורה מאוד משמעותית. אם, כמו שאתם יודעים, בעבר משכנתא ממוצעת הייתה, היינו צריכים להביא אליה משהו כמו 300,000 שקל הון עצמי, היום אנחנו צריכים להביא כמעט כפול. מאיפה מגיע ההון העצמי? מחיסכון שלנו, מחיסכון של ההורים. ומה שקרה למשכנתא זה בממוצע התארכה ב6 שנים. והקרובה של משכנתא? כולנו יודעים שבעצם ממונה על הבנקים הכריח את הבנקים להוריד את מרכיב המשכנתא מתוך סך הכל, ולכן היום המשכנתא הראשונה היא בין 75% ל-80%, אבל בפועל המשכנתא היא הרבה יותר גדולה, ואנחנו התחייבות לבנקים של הרבה שנים. צריך לזכור, שאנחנו רואים את זה בנקודה נוספת, שהיום משפחה מהמעמד הביניים, כלומר עשירונים 3-7, צריכים לעבוד כ-150 חודשים בשביל להגיע לדירה. יש פה גידול, ב10 שנים האחרונות, יש פה גידול של כמעט 30%, מ-6 שנים לכמעט 8 שנים, שנות עבודה בשביל להגיע לדירה. מה שזה אומר זה שהמחויבות שלנו... בשביל להגיע לדירה גם תלוי נורא איפה, כי זה לא נשמע נכון נורא ב-50. במרבית הצעירים שהיום נמצאים, אנחנו רוצים לגור במרכז, לא רוצים לגור בחדר הצפון. אפילו גם חדר מבחינתנו זה צפון. דווקא פה יש משהו מעניין, אנחנו רואים שככל, כמובן שככל שמתרחקים מתל אביב, אז מחיר הדירה יורד. אנחנו רואים את האוכלוסייה, קונה דירות גדולות יותר מאשר קנו בעבר. יש פה איזשהו... גם במרכז? במרכז זה כל כך הרבה דירות שזוגות יכולים לקנות כדירה ראשונה. אבל מי שקונה דירות כן קונים דירות כבר גדולות יותר, ועם פחות התחייבויות למשכנתא, היום אני יודע שמשפרי דיור גם כן בגילאים 60 פתאום קונים משכנתא. היום הייתי בדירה של זוג בני 80, שבמקום לעבור לדיור מוגן, עבר לדירה מאוד מיוחדת ברמת גן, אז כמובן מציעים, מבקשים מאיתנו את העזרה, שנמכור את הדירה הישנה שלהם בשוק. אנחנו רואים... אבל השיקול הכלכלי, אני חושבת שהמשפחות הצעירות, במקום בעצם לקחת משכנתא הרבה פעמים, סליחה, במקום להשכיר בית, הם מסתכלים, אוקיי, מה הגובה של השכירות של אותו בית במרכז, ואם אני קונה בית ואני מחזיר את אותו גובה משכנתא, אוקיי? מה השיקולים? מה אתה כן רואה בתהליך הזה שקורה היום? כי כן יש שינוי. אנחנו רואים את הישראלי
הבין שהוא חייב להחזיק דירה, גם אם זה לא בדיוק כלכלי. חייב להחזיק דירה. למה? אני בדירה שלא שלי, התקעת את המסמר ומכיר. למה אני שלא מישהו אחר שכר דירה, אני אשלם לעצמי בשכר דירה. נכון, אבל עדיין החינוך שלנו כאן במדינה זה להחזיק נכס אמיתי, שדרך אגב אנחנו חושבים שזאת השקעה נכונה בסופו של דבר, כי אנחנו רואים שהערך הנכס עולה עם הזמן, ובמצב שלנו היום, שלוש שנים האחרונות, הריבית היא מאוד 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 נמוכה, ואלטרנטיבות אחרות להשקעה אין, לכן אנחנו רואים מאוד זוגות צעירים, אלא גם משקיעים. אתה מבטיח מה שאומר, ריבית נמוכה במשקעת, כי זה נשמע קצת. זה כבר, ריבית השוק היום היא ברצפה, זה דבר נהדר למי שלוקח משקעת, אבל מי שמשקיע כסף בבנקים, זה לא בדיוק טוב, כי גם הכספים המועלים שלנו הם לא... הם לא עושים צורה, אז אולי כן, בחלק מהמקרים, אני אישי מרמיץ לאנשים לבחון את האפשרות לרכוש דירה אפילו שנייה להשקעה, עם משכנתא נוספת, צריכים לבחון את הדברים. להזכיר אותם ולזכור. לא דווקא להזכיר את הדברים. אגב, זה היה רעיון של חוק מע"מ אפס, חוק מע"מ אפס, כי משהו לא אפשר לדירה לזה לתל אביב, הלקוחות שלנו באזור המרכז, מרגן, גבעתיים, תל אביב, לקנות דירה פה כמחיר מע"מ אפס, לא היה פוגע פה, משהו בעצם אמר להם, לכו תקנו דירה במקום אחר, תזכירו אותה שם, ובגין הזכירות. כן, זה בדיוק מה שעות הלכה. איסרו. הפכנו בעצם את הזוגות הצעירים להיות משקיעי נדל"ן. איך תקנה במגדל העמק, איך תקנה בחדרה, איך תקנה... כן, כי אולי, אני שומע מאוד שיחות, שאנשים איפה אפשר, זה קריאת גת, מגדל העמק, עפולה. אז הזכרת משהו מעניין בקריאת גת. בעצם אתמול אושר מחיר מטרה. בעצם זה שינוי של משהו, בקרנו פעם מחיר למשתכן. ואם תסתכל על המפה, אז באמת לקחו בעבר 11 ערים ואמרו בואו נמכור לזוגות צעירים ולשוכרי דיור דירות במחיר זול ב-20% מהשוק. הגדילו את מספר הערים מ-11 ל-30, אבל איפשהו נעצרו ברחובות. לא תמצא את קריית מלאכי, לא תמצא את קריית גת, לא תמצא את באר שבע בחוק. כל, אתה מדבר לדרום דרום, אולי איזה מסיבות אחרות יכולתיים. אבל קריית גת, זה כביש 6 מגיע לשם, יש שם הייטק. לא, זה בגלל העניין, העבירה של הפריפריה, זה כבר לא ממש פריפריה, כי מה שאנחנו מכירים לצורך העניין, אשקלון 35 דקות ברכבת, אתה מגיע לתל אביב. אני מסכים איתכם, שכשאתה הולך לבחון דירה למקורים, ההסתכלות היא קודם כל מצב החינוך, שזה לא הזכרנו, הסתכלות שקונה דירה. שבכלל זוג צעיר, כבר אנחנו מדברים, גם העניין של כל התחזוקה של היום של גנים וילדים, ומי כמוני יודעת שמשלמת שני גנים פרטיים, 7,000 שקל בחודש, ואני לא ממש גר במרכז הארץ, אומנם לא מאוד רחוק, אבל זה המון כסף, האם גם זה הוא בעצם מרכיב שמשפיע על ההחלטה של אותם זוגות הצעירים? כן ולא. כן חינוך, לא עלות החינוך, אלא מרכיב איכות החינוך. זה המדד הראשון, המדד השני. אבל מרכיב החינוך, דווקא אני חושבת בפריפריה, הוא הרבה יותר, החינוך שם, לדעתי, הוא הרבה יותר טוב, לא? לא מתווכח, לכן אני אומר, זה המדד שנבחור עיר מסוימת, בקו באשקלון, יכולה לנקוב בערים נוספות. המדד השני יהיה באמת יכולות התעסוקה, והמדד השלישי יהיה יכולת הנגישות להגיע עם רכב, רכבת, למרכז הארץ. לצערנו הישראלי מעדיף לעקור איזשהו במרחק סביר מההורים כהורים היום. קורה מאוד משמעותי בעזרה בגידול הילדים, ולא פתאום בזוג שגדל בכפר סבא רעננה. הרצליה לא יעבור פתאום לקריית גת. לצערנו, לשמחתנו. לשמחתנו זה עולם שונה. דרור, היה לנו מאוד כיף לדבר. תודה שבאת. תודה לכם, בהצלחה. תודה.